ערב טוב, נשים יקרות. בואו נברך בעזרת השם שנזכה לקדם פני משיר צדקנו ברחמים בורים במהרה בימינו, אמן. אליהו נביא, אליהו תשבי לאה גלעדי במהרה יבוא משך דוד אליהו מזכו לטוב. ושנזכה בסייעתא דשמיא לראות בבניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו, אמן. כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי בא מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב חדש ימינו כקדם. בעזרת השם שנזכה לעלות ארץ ישראל כנפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. וכל מה שאנחנו עושים זה בשם כל ישראל בעזרת השם. בנות יקרות, נברך בעזרת השם שזכות השיעור תגן על כל עם ישראל שיושבים בארץ ישראל ועל כל עם ישראל שבתפוצות, ושבעזרת השם נזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים, ולכל אחד מאיתנו יהיה חלק ונחלה בארץ ישראל, שבעזרת השם השם יגן על כל החיילים של עם ישראל, ויעמוד לימינם, ויתרם בחטר השואה, ויתרם מצפון, וילכו לשלום, ויחזרו לשלום. והשם יחזיר את כל החטופים לשלום הביתה, כולם ביחד, בריאים בנפשם וגופם. שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל עם ישראל לעשות תשובה, לכל עם ישראל וכל העולם כולו, לעשות תשובה שלמה מאום כדליבה בעזרת השם, שנעשה רצונו כרצונו. שכל החולים וכל הפצועים יהיה להם רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. רפואה שלמה בעזרת השם ביניהם, רפואה שלמה ליונה בצר זוהרה, רפואה שלמה לדבורה בת שרנה, רפואה שלמה ליעקב בן שר זוהרה, רפואה שלמה לתקווה בת תורזה, לילד בת גאולה, הילד השחר בת עשר נחמה, רפואה שלמה ל... זילפה זינה בת מזל, לשמחה בת מזל, רפואה שלמה לשרה בת מלכה, רפואה שלמה לשרה רחל בת חסידה שרה, לרחל חיה בת לאה שרה, רפואה שלמה ללאה בת פרידה, לחנה חני בת חווה, ולסלי שרה בת סיוון, לארי שמעון בן מיטל מזל, ולתינוקת שרה, ולכל מי שצריך מאלף עטף בעזרת השם, לכולם שיהיה רפואת הנפש, רפואת הגוף. השבת הזאת בנות יקרות, שבת ביקהל, יתרה על כן זה שבת פרשת שקלים, מוצאים שני ספרי תורה מההיכל, ומרגש בעזרת השם. יש לנו עכשיו אנחנו מתחילים את כל השבתות, כל השבתות שנקראים שבתות של ארבע פרשיות, אנחנו מתחילים אותן. הראשונה זה שבת שקלים, נכון, יש לנו שני הדרים, אבל אנחנו סומכים גאולה לגאולה, גאולת פורים לגאולת פסח יציאת מצרים, ולכן פורים חוגגים אותו באדר ב'. בנות יקרות, אז עכשיו אנחנו מתחילים שבת שקלים, אז מכריזים על השקלים, זה שבת פרשת שקלים, ואנחנו בעצם לומדים על מחצית השקל, במצוות מחצית השקל מפרשת כתיסה. כי באחד באדר, כתוב, אומרת הגמרא, באחד באדר משמיעין על השקלים, כדי לזרז את העם לתרום. מדוע? כי באחד בניסן הכהנים היו קונים קורבנות בשביל קורבן התמיד שמעלים אותו בבוקר ובין הארבעים, וזה מכספי הציבור. אז מזרזים את העם ומזכירים להם מחצית השקל, ובדרך כלל נותנים את מחצית השקל. צריך לשאול את הרב בבית כנסת כמה זה מחצית השקל, נותנים כמניין הנפשות. ופרשת כתיסה, שזה בעצם מניין של כל עם ישראל, מחצית השקל, בכדי שנדע שאנחנו משלימים אחד את השני, ואין שום מחלוקת באמת בינינו, אלא זה רק היצרה שגורם למחלקות, אפילו אם יש לנו דעות שונות. כל עם ישראל, 12 שבטים, מחולקים ל-12 שבטים, ויש גם מנהגים שונים בין אחד לשני, כמו שיש בין ספרדים, תימנים ואשכנזים. אז השם אוהב את כולנו, ובסייעתא דשמיא להבין שבעצם אין לנו שום מחלוקת בינינו, אנחנו איש אחד בלב אחד, כולנו. אז בנות יקרות, פרשת שקלים עוסקת מדוע הקדוש ברוך הוא נתן את מחצית השקל, קודם כל מחצית ולא שישית ולא שביעית ולא שליש מהשקל. כי המילה מחצית, חצי, לדעת שגם העשיר וגם העני, הקדוש ברוך הוא עשה אותם, ובשבילו הם אותו דבר, גם זה שגבוה וזה שנמוך, וזה שיותר יפה וזה שפחות יפה, וזה שחכם יותר וזה שפחות חכם. השם אוהב את כולנו, כולנו באנו עם בדיוק, עם דברים שאנחנו צריכים בדיוק לתיקון. אנחנו עוברי אורח בעולם, נכנסים ויוצאים,
אז הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. ולכן בנות יקרות, כתוב במדרש, שואלים ודורשים בלכות החג 30 יום לפני החג, לכן מזכירים את מחצית השקל. מחצית שקל בגימטריה זה נפש, שין, קוף, למד, שין זה 300, קוף זה 100, זה 400, ולמד זה 30, זה 430. נפש, נון זה 50, פי זה 80, שין זה 300, 400, 430. שקל זה נפש, בכדי לתת על מחצית השקל, על מנת שאנחנו נחפר על הנפש שלנו בעולם הזה, כי מחצית נמצאת תחת כיסא הכבוד והיא מתוקנת, אבל הניצוצות שלא מתוקנים נמצאים אצלנו. ועל זה אנחנו מחפרים במחצית השקל, יתרה על כן, הקדוש ברוך הוא, הסנהדרים יושבים בחצי גורן, והקדוש ברוך הוא משלים את מחצית הגורן, שנדע שקוד שבריחו, הורה את אבי ישראל, חד הם. זאת אומרת, זה כך אומר הזוהר הקדוש, שאנחנו אחד, אז הסנהדרים יושבים בחצי הגורן, וכאילו הקדוש ברוך הוא משלים אותם כביכול, והוא נמצא בחצי השני, כמה השם אוהב אותנו, ברוך השם. אין עוד מלבדו, איזה אבא יש לנו בשמיים, ברוך השם, איזה אבא יש לנו. ואנחנו רואים, זה ייתנו מחצית השקל, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט ממחצית השקל, ואנחנו רואים שהעשיר נותן מחצית וגם הדל נותן מחצית. לדעת שבעיניים של הקדוש ברוך הוא אנחנו שווים ואנחנו משלימים זה את זה, כל ישראל ערבים זה לזה, אנחנו מחוברים אחד לשני. זאת אומרת שאם אנחנו לא עושים מצווה, אנחנו גורעים מצווה מחבר, מאחד מישראל, כי אנחנו כולנו קשורים אחד לשני. וגם אם חס ושלום אנחנו עושים עבירה, אנחנו גורעים חסך לחבר שלנו בישראל. לכן בנות יקרות, אנחנו כל עם ישראל ערבים זה לזה. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא יקדים את השקלים של עם ישראל, השקלים ששוקל המן, ששקל המן, שידע הקדוש ברוך הוא שעתיד המן, שהוא מזרע אגג, שהוא המלך, המן הרשע, ידע שהוא עתיד לשקול שקלים על עם ישראל, לתת לחשברוש 10,000 מטבעות כסף, אבל החשברוש בכלל לא רצה לקחת את זה. כמה היה רשע גם הוא, ברוך השם. אז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא הקדים שקליהן של ישראל לשקליו של המן הרשע. אז בנות יקרות, אז עכשיו מכריזים על השקלים בשבת פרשת שקלים. זאת השבת הזאת וזה מפרשת כי תישא. אחר כך לפני פורים יש שבת פרשת זכור. מפרשת כי תצא, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתך ממצרים. בכדי שנזכור את מחיית עמלק, בחודש אדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, אנחנו צריכים, השמחה מרככת דינים, ועל ידי השמחה הקדוש ברוך הוא יעזור לנו בעזרת השם למחות את זכר העמלק וערב רב מעל פני האדמה. עמלק וערב רב שנמצאים בקרב עם ישראל ועמלק וערב רב שנמצאים בקרב אומות העולם. ולפני ראש חודש ניסן יש פרשת החודש, שבת פרשת החודש, בכל אחת מהשבתות מציעים שני ספרי תורה מהאיכל, ואם נופלת הפרשה גם בראש חודש, אז היו מוצאים שלושה ספרי תורה. אז שבת לפני ראש חודש ניסן, כלומר זה שבת מברכים ראש חודש ניסן, אז זה פרשת קוראים, נקראת שבת פרשת החודש. זאת אומרת שלוקחים, קוראים החודש הזה לכם, ראשון לכל החודשים, אנחנו מוציאים ספר תורה וקוראים מפרשת בו. והשבת שלפני פרשת החודש היא שבת פרה. זאת אומרת שבת פרשת פרה, מוציאים ספר נוסף, ספר תורה נוסף, וקוראים משם את פרשת פרה אדומה, פרשת חוקת וסייעתא דשמיא. ותדעו שיש לנו עוד כמה שבתות שהן מאוד מיוחדים במהלך השנה. שבת הגדול שלפני פסח, לפני פסח השבת הגדול, זה בעזרת השם שהשבת הזה היא נסע נס גדול לעם ישראל, כשאמר להם לקחת את הכבש, לקחת כבש בן שנה, זכר שאין בו מום, ולקשור אותו לקרעי המיטה, אז נסע לעם ישראל וזה היה ביום שבת, זה נקרא שבת הגדול, נעשו להם ניסים מאוד גדולים לעם ישראל, והמצרים לא יכלו לגעת בהם, והבחורים של מצרים הרגו מצרים באותו יום, באותו שבת, אז נעשה לנו פלא גדול, נס מאוד גדול, שבת הגדול לפני פסח. אחר כך לפני שבועות, השבת שלפני שבועות נקראת שבת דרך ארץ, כי דרך ארץ קדמה לתורה.
אז אנחנו מקבלים בשבועות את התורה, שבת שלפני שבועות, נקראת שבת דרך ארץ. אחר כך יש לנו תשעה באב. תשעה באב, בנות יקרות, יש לנו חזון, שבת חזון, חזון ישעיהו בן אמוץ, אנחנו קוראים לפני תשעה באב, ואחר כך אחרי תשעה באב, שבת נחמו, נחמו, נחמו עמי, והשבת בעשרת ימי תשובה שבין ראש השנה ליום הכיפורים, שבת שלפני יום הכיפורים, שבת שובה, שובה ישראל אל השם אלוקיך, בנות יקרות, אז אנחנו רואים את כל המיוחדות בסייעת הדשמיה של השבתות, של השבתות שבמהלך כל השנה. אז אנחנו עכשיו שבת מברכים ראש חודש אדר ב', שזה שבת פרשת שקלים, והפרשה היא פרשת ויקהל. אז אנחנו עכשיו בעזרת השם נלך ונדבר, נלך ונדבר על פרשת ויקהל. אז אנחנו רואים שמשה רבינו כתוב, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ואומר אליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש. שבת שבתון להשם, כל העושות במלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אש הכוונה היא לאש המחלוקת, לא רק אש בצורה פיזית, אלא אש המחלוקת, כי אש המחלוקת, כעס והקפדה, כל זה אש המחלוקת, הקדוש ברוך הוא אומר, אסור, בסייעתא דשמיא, כי מה אומר הקדוש ברוך הוא, פרשת עוקצים, מסכת עוקצים, שזה סוף המשנה, פרק ג', משנה י"ב, כתוב, אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום, שנאמר השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אז אנחנו רואים שמשה רבנו מקהיל את כל עם ישראל, אבל אומר את זה אהבת חיים, וגם כיסא רחמים אומרים, אומרים את זה כך, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל. לכאורה, בשביל מה כתוב עדת? עדת. מספיק לומר את כל בני ישראל. מדוע כתוב את כל עדת? הוסיף כאן הקדוש ברוך הוא עדת בני ישראל. אז אומר את זה דבר מאוד יפה, שניהם אומרים את זה, רק כל אחד בפן אחר. שניהם אומרים, הרי מה היה כל כך קשה למשה רבנו להקהיל את כל עם ישראל? הרי הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות חצוצרות. והוא אמר לו, כשאתה תוקע בחצוצרה הראשונה, בחצוצרה אחת, כל הנשיאים יתקבצו. וכשאתה תוקע בשתיהם, כל עם ישראל יתקבצו. אז היה צריך לתקוע בחצוצרות. אבל אנחנו רואים שמשה מתאמץ, כתוב שמשה ממש מתאמץ להקהיל את כל 60 ריבו ישראל. ויקהל משה את כל הדת, את כל הדת. ואנחנו יודעים שהיה לו בפרשת בעלותך, הוא קיבל, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו לעשות חצוצרות. ואם באחת תתקעו ונועדו אליך הנשיאים, ובהקהיל את הקהל תתקעו ולא תריעו. וזה שנאמר, ויקהל משה בתקיעת חצוצרות היו מתקבצים. ואם כן, למה כתב הדת בני ישראל ונאמר כל הקהל? כלומר, לא נאמר כל בני ישראל, ויקהל משה את כל בני ישראל, אלא נאמר ויקהל משה את כל עדת בני ישראל. אז כתוב אחד אומר, עדת מלשון דעת, כי משה רבן היה דעת, כללות הדעת של כל עם ישראל. זאת אומרת, לא מספיק שיהיה חוכמה ובינה, חוכמה זה אדם לומד, בינה, אדם מבין דבר מתוך דבר, זה בינה, להבין דבר מתוך דבר, זה חשיבה אנליטית. אבל דעת זה, אז אנחנו במחשבה מבינים שיש הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מבין שצריך לשמוע על הקדוש ברוך הוא וללכת בדרכיו, שעל ידי הליכה בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, על ידי זה שאנחנו מקיימים את התורה והמצוות, אז על ידי זה אנחנו מזכחים את הנפש, ויש לנו חלק לעולם הבא, ואנחנו יודעים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו מגיעים לדעת את השם יברך, אבל לדעת מה זאת הדעת? הדעת זה לא רק שבמחשבה יהיה לנו, אלא ברגש אנחנו נדע את הקדוש ברוך הוא. שגם הלב שלנו ידע את הקדוש ברוך הוא. שאנחנו נרגיש את מציאותו של הקדוש ברוך הוא. זה הדעת. ומי היה הדעת של עם ישראל? משה רבינו היה הדעת של עם ישראל. הוא היה כללות של 60 ריבו ישראל. בתוכו לכן כמורים שיש אחת שבקרס אחת
הביאה 60 ריבו. מי זאת בקרס אחת הביאה 60 ריבו? יוכבד, אמו של משה רבנו. כי במשה רבנו היו כלולים כל 60 ריבו של ישראל. גם משיח, כל עם ישראל כלול בו. ולכן הוא הצדיק של הדור. וצריך להתחבר לצדיק של הדור, כי הוא הברז שממנו מקבלים את דעת השם. והוא הברז שמברר לנו את המדמה, את היצר הרע, הוא מברר לנו אותו. שנדע לא להתבלבל ולא ליפול בשקר, ושנראה את האמת מתוך השקר. לכן חשוב להידבק בצדיק של הדור. אז בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, אז זה הדעת. שזה החיבור של חוכמה ובינה, זה הדעת. כי צריך להרגיש את השם, לדעת שזה, כי אחרת אם אנחנו לא מרגישים, אנחנו או שלא עושים, אנחנו מצוות, מקיימים את המצוות כמצוות אנשים מלומדה, כהרגל, ואז אין בזה רוחניות. זה יש רק את החיצוניות שבזה. ומי מרגיש את זה? הילדים שלנו, והם גם לומדים מאיתנו. אז ולכן בסייעתא דשמיא אנחנו צריכים שגם הלב ירגיש את זה. שגם הלב יהיה לו, הרגש יהיה לו דעת את השם. לא רק בידיעה עצמה. אז אנחנו רואים, ומה עשה משה רבינו, ומה עוד דעת? אז על זה אומר אהבת חיים, דבר מאוד יפה. אומר, עוד למה כתוב עדת בני ישראל, ולא נאמר כל קהל ישראל או כל ישראל, למה היה קשה למשה להקיל ישראל? הרי כבר אמרנו, אומר שיש את החצוצרות, יחל עם החצוצרות, היה מקיל תכף ומיד את כל עם ישראל. אלא למשה לא היה קשה להקיל את הגופות של עם ישראל, לקרוא להם שעמדו מולו כולם. אלא הקושי היה להשוות דעותיהם. כל אחד יש לו דעה משל עצמו. הקושי היה לעשות אותם מאוחדים. והיה להקיל אותם, אבל שיהיו מאוחדים כאיש אחד בלב אחד, כמו שעמדו באיחן שם ישראל נגד ההר. כמו שעמדו לקבל את מעמד, במעמד הר סיני את התורה. אז הקושי היה לאחד אותם, שיהיו ביחד באותה מחשבה ויאהבו אחד את השני. ולדעת שהכוח שלנו זה בשלום. זאת אומרת בייחוד שלנו, לדעת שבאמת אין שום הבדל. אז מה אם יש לכל אחד קצת מחשבה שונה? אבל אנחנו כולנו כאיש אחד בלב אחד, אנחנו נשמה אחת, גוף אחד. וכל אומות העולם רואים אותנו ככה. הם לא רואים אותנו בתור אנשים ששומרי יהודים, שומרי תורה מצוות, חסידים, חסיד ברסלב, חסיד ויז'ניץ, חסיד בובוב, חסיד חב"ד, חסיד ברסלב, הם לא רואים את זה. הם רואים אותה, הם לא רואים, יש כיפה סרוגה, כיפה שחורה, יש שומרי מסורת, כאלה שלא שומרים שום דבר, הם לא רואים, אנחנו בשבילהם יהודים מקשה אחת. והשם רוצה לזעזע אותנו, וכל מה שקראנו עכשיו בשמחת תורה, לזעזע, שנבין שהם לא רואים שום הבדל. אז למה קמים ניצים בתוך עם ישראל ומחפשים מחלוקת בפירוד, ועוד פעם נוגעים בנקודות הרגישות של עם ישראל? הרי אנחנו יודעים שמי ששומר תורה ומצוות ורוצה להתגייס, הלך והתגייס. אז למה לעורר מחלוקת? הרי אנחנו רואים שאומות העולם קמים עלינו. הרי זה נוגד אפילו את ההיגיון של האדם, את הדעת של האדם. אנחנו בסכנה קיומית. למה לעורר מחלוקת? אין מחלוקת בינינו, אנחנו כולנו מקשה אחת. אוי ואבוי לנו. לנו ולנשמתנו אם אנחנו נמשיך ככה. אנחנו צריכים דווקא ביקהל להיות כאיש אחד בלב אחד, כמו בשבת שכולנו יושבים מסביב לשולחן. הרי שבת זה מכילה על חטא העגל. ומדוע הקהיל את משה רבנו את עם ישראל? כי רצה לחפר את הקהל שגם נהיה בהקהל. שגם הקהילו את כולם על אהרון הכהן. לכן מידה כנגד מידה, בכדי לבטל את זה כנגד זה. בשבת אנחנו מתאספים בבית כנסת על מנת להתפלל. ושלוש סעודות יושבים ביחד, מקהילים את כל המשפחה ביחד. שלוש סעודות, דברי תורה, זמירות של שבת, ברוך השם, אנחנו מאוחדים, קודשא בריחו אורייתא וישראל חדו, אנחנו מאוחדים ביחד, הקדוש ברוך הוא משרה את השכינה עלינו בשבת.
לכן בנות יקרות, אומר הזה אהבת חיים, אלא הקושי היה להשוות דעותיהם, שכתוב עדת בני ישראל, עדת מלשון דעת. אז לא רק דעת את השם, אלא את הדעות שלנו ששונות מחלוי השני. היה קשה להשוות דעתם של ישראל, שכולם יהיו אגודה אחת. כשאנחנו אגרוף אחד, אגודה אחת, אם אנחנו לקח קנים ונשים אותם ביחד, כמו שאמר השם יתברך ליחזקאל, לשים את כולם אגודה אחת, אמר להם, תנסה לשבור, תראה להם שזה אי אפשר לשבור. אנחנו אגודה, אגרוף אחד, כולנו פה אחד, דיבור אחד. אם לא נהיה מקהלה שכל אחד בכל אחר, אלא נהיה בדיבור אחד, מיד יחזור כל החטופים. זה הכוח שלנו, באחדות שלנו. אין אומה ולשון שולטת בעם ישראל, אלא כשהם מאוחדים, כשיש שלום בינינו. אין אומה ולשון יכולה לשלוט בנו. אבל כשאנחנו מאוחדים, בדיבור אחד, זה לא זמן למחלוקות, זה לא זמן להחליף ממשלות, זה לא זמן לעשות שום דבר, שום דבר. כרגע זה רק להפגין אחדות על מנת לשמור על עם ישראל. וכשאנחנו מאוחדים השכינה איתנו, הקדוש ברוך הוא בבחינת השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אנחנו עושים השתדלות, השם ילחם את כל המלחמה. אנחנו מוקפים אויבים. תראו כמה מדינות קמות עלינו. וכל המדינות שעומדות עם עם ישראל, וכל הגויים שעומדים עם עם ישראל, הם נקראים חסידי אומות עולם. שלמרות מה שהם רואים, הם בכל זאת עומדים. הם עומדים עם האמת, שזה הקדוש ברוך הוא. והם דקים בתורה, שהם יודעים שבני בחורי ישראל זה ישראל. שהקדוש ברוך הוא נתן את ארץ ישראל לעם ישראל. לילדים של אברהם, יצחק ויעקב, לצאצאים של אברהם, יצחק ויעקב. לעולמי עולמים זה מורשה. כמו אשר תורה מורשה, התורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, כך ארץ ישראל היא מורשה. בארבע לשונות של גאולה, והבאתי אתכם לארץ ישראל, שקיבלנו את המורשה, ששייכת לצאצאים של אברהם, יצחק ויעקב, כי זה הבטחה של הקדוש ברוך הוא. הוא אינסופי, גם ההבטחה שלו אינסופי. לכן מדברים כאן על זה שהדעת זה לא רק דעת לדעת את השם, אלא גם הדעות השונות שהיה קשה למשה רבנו להכיל אותם ולעשות ולדאוג שיהיו מאוחדים. לכן ייחד אותם, נתן להם את השבת, קיבלנו את השבת גם לפני שקיבלנו תורה במעמד הר סיני במראה. משה רבינו זה שנתן לנו שבת כשהיינו במצרים, שבא לפני פרעה ואמר לו, תראה, אתה מעביד את העבדים שבעה ימים בשבוע, הם לא יישארו בחיים, אתה חייב לתת להם יום אחד חופש. אמר לו פרעה, תבחר אתה את היום, בחר את השבת. אז ישמח משה במתנת חלקו, זה החלק של משה רבינו. אז גם במראה צובנו על שבת, וגם במעמד הר סיני צובנו על שבת. בואו נלך ונראה שמי ששומר שבת מוכלים לו, אפילו כמו שמאכלו בדור אנוש. אנחנו הולכים למסכת שבת בגמרא, מסכת שבת דף קי"ח עמוד ב'. כל המשמר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוכלים לו. לכן מיד אסף אחרי פרשת כי תשא, אסף ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה המלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם. לכן ציווה עליהם את השבת, כי מי ששומר שבת כאילו קיים את כל התורה כולה. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן את השרבית שלו, שזה השבת לעם ישראל, שהיא בת זוג של השבת. הבא השבת ועמדה, אומר המדרש, בא השבת ועמדה לפני ריבונו של עולם, ואמר לו, ריבונו של עולם, כל הימים יש להם בני זוג חוץ ממני. יום ראשון יש לו את יום שני, יום שלישי את יום רביעי, יום חמישי את יום שישי, ואני נשארתי לבד. אמר לה ריבונו של עולם, ביתי, הבת זוג שלך זה ישראל. ישראל הם הבני זוג שלך, לכן אנחנו הבני זוג של שבת. ואם אנחנו לא שומרים שבת, אין קיום לתורה, אין קיום לעולם. ולכן כל מי ששומר שבת, בנות יקרות, כל מי ששומר שבת מוכלים לו, שנאמר, אומר ישעיהו הנביא בפרק נ"ו פסוק ב', אשרי אנוש יעשה זאת, מחללו, אל תקרא,
מחללו, אלא מחולו, מחללו, מלחת למד למד בה, מתחלק לשתי מילים, מחולו. אמר רבי יהודה, אמר רבי מלאי, אמלאי, שמרו ישראל, שמרו ישראל שבת ראשונה, שאם ישראל, אמר רבי יהודה, אמר רב, אלמלא שמרו שבת, אלמלא שמרו ישראל שבת ראשונה, לא שלטה בהן אומה ולשון, שנאמר, ויהי ביום השביעי יצאו מן העם מלכות. אתם זוכרים בפרשת בשלח, קיבלנו את המן ודתן ואבירם, אחרי שמשה רבנו אמר שיקחו לחם משנה ביום שישי, כי בשבת השם לא יוריד מן, לקחו יותר והוציאו החוצה בשבת, זה שבת שירה, הוציאו החוצה על מנת שיצאו ויחשבו שמשה רבנו לא אומר את האמת. והקדוש ברוך הוא שלח את הציפורים שלפני שיצאו מהאוהל, כבר אכלו את כל מה שהם הוציאו החוצה, על מנת שיראו שמשה רבנו אמת בסייעתא דשמיא. ולכן, וכתוב, ויהי ביום השביעי יצאו מן העם מלכות. אז בנות יקרות, אם היינו שומרים אז שבת, כולם, ולא יוצאים לקחת מן ביום השביעי, כבר מיד היה מתגלה משיח. יותר מזה, ולכן, מיד אחרי זה כתוב, ויבוא עמלק. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, אלמלא משמרין ישראל שתי שבתות כהלכתן מיד נגלים. זאת אומרת, אם כל עם ישראל ישמעו, ולא משנה אם לפני כן שמרנו או לא שמרנו, אם כל עם ישראל מתקבצים ביחד, שומרים שתי שבתות, כל אחד, אם זה בבית שלו או בבתי כנסיות או במקום שהם שופטים ביחד, שומרים שתי שבתות כהלכתן, מיד נגלים בחסדים, ברחמים גמורים. מסכת שבת קופיות ח' עמוד ב'. אז בנות יקרות, לכן משה רבנו, על מנת לחפר על חטא העגל, פה מודיע להם על שמירת השבת, ויתרה על כן, על שמירת השבת ועל בניית המשכן. כי המשכן היה להראות לאומות העולם שהקדוש ברוך הוא חפץ בבנים שלו, והוא מוחל להם, ולכן הוא רוצה שיעשו לו מקדש מעט, שיעשו לו פינה במקום הזה, זאת אומרת דירה בתחתונים שבו יוכל לשרות, השכינה תוכל לשרות על עם ישראל ועל כל העולם כולו. אז אנחנו רואים שפה כל זה זה כפרת העגל. אנחנו הולכים לכיסא רחמים, וכיסא רחמים אומר כך, שהדת זה גם מלשון עדיים, עדיים זה כוונת תכשיטים. מפני שבמעמד הר סיני כשאמרו ישראל נעשה ונשמע, באו המלאכים והניחו שני כתרים על ראש כל אחד ואחד. זאת אומרת, באו ברגע שישראל אמרו נעשה ונשמע, באו המלאכים ושמו שני כתרים על כל יהודי ויהודי. אלא שמו כתר לנעשה וכתר לנשמע, שני כתרים לכולנו. ברוך השם, אבל כשחטאו בחטא העגל, ודיברנו על חטא העגל, ואמרנו שזה ערב רב שחטא בחטא העגל, ועל עם ישראל היה צריך למנוע את זה, שתיקה אינה כהסכמה. אז כשאדם עומד וצופה מן הצד ולא מונע את מה שהוא רואה, שהרי אסור לעטות כשהדבר הוא לא טוב, אסור לעטות אחרי רבים. לעטות אחרי רבים זה רק כשעושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אבל כשלא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, אסור לעטות אחרי רבים. אז אנחנו רואים, כשעשו את העגל, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, רד, לך רד. מה זאת אומרת, לך רד? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לו, רד, החליפו דלת בריש. כי אנחנו יודעים שמחליפים דלת בריש גורמים מיתה לעולם. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. עם חס ושלום, הדלת יש לה וו ועוד וו, יש צ'ופצ'יק שיוצא מהדלת, והרייש אין את הצ'ופצ'יק הזה שיוצא מהדלת. אז לכן כשהופכים את הדלת לרייש, במקום אחד יפוך להיות אחר, וכתוב לא תשתכבל לכל אחר. אז האחר, אם הופכים את הרייש לדלת, לא הופך להיות אחד. אז חס ושלום גורמים שכל העולם יחזור לתוהו ובוהו. אז לכן הוא אומר להם, הוא אמר לו, לך רד, בכוונה אמר לו שהחליפו את הדלת ברש ואת הרש בדלת. ואנחנו רואים, והשתחוו לעבודה זרה, מכיוון שאין עוד צדיק בארץ, כי מה זה רד? רש זה 200, דלת זה 4, ביחד זה 204. צדיק
זה 204, צדיק זה 90, דלת זה 4, זה 100, ביחד זה 204. זאת אומרת שאין צדיק. הוא צריך לרדת בתור צדיק ולעזור להם לעשות עכשיו תשובה על מה שהם עשו. לכן הוא אומר לו, מה זאת אומרת אין צדיקים? הרגו גם את חור. אתם זוכרים שדיברנו בסייעת הדשמיה שהם הרגו את הסנהדרין, את השבעים זקנים, רצחו את השבעים זקנים ואחר כך רצחו את חור. באו הערב רב ורצחו את חור. וחור היה נביא, ואהרון אמר, אם כהן ונביא ימותו ביחד, אז אין תקומה, אין כפרה. לכן, חור שהיה נביא והיה צדיק, אז חור בגימטריה, גם כן שווה חור, זה חטא, זה שמונה וב, זה שש, רי זה 200, ביחד זה 214. אז אם אנחנו לוקחים הצדיק, כי חור היה הצדיק שנשאר, היי זה חמש, עוד פעם, צדיק, זה 204, ועוד 5 זה 209, ועוד ה-5 אותיות, 209 ועוד 5, ביחד זה 214. אז אמר לו, התכוון לצדיק, כי אין, שאין עוד צדיק בארץ, כי הם רצחו את חור, שנפל בידם, אז באו מלאכי החבלה, כשעשו את העגל, ורקדו סביבו, באו מלאכי החבלה ולקחו הכתרים, את מכל אחד ואחד לקחו את הכתר של נעשה ואת הכתר של נשמע. וכשירד משה מן ההר ראה את המלאכים וכתרים בידם, את מלאכי המשחית, וראה את הכתרים שהם לקחו מעם ישראל, מיד גער בהם, והם פחדו וברחו, וכל הכתרים נפלו מידם. מיד גער בהם והם פחדו ונפלו, וכל הכתרים הוא לקח מידם. למה? כי מפחד ורעד שהיה להם נזיפת משה, רבנו עליו השלום זכותו תגן עלינו. ככה הוא היה קדוש. ומשה רבנו עליו השלום קיבץ את כל הכתרים הרוחניים וחזר לפני הקדוש ברוך הוא ואמר. אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אילו הכתרים שקיבצתי שלי הם או של ישראל? השם, זה שלי או של עם ישראל? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלך הם. למה שלך הם? כי יש לנו דין במסכת בבא קמא, דף קי"ב עמוד א', כתוב כך, לפני שיש לנו דין, אם באו אנשי חי לעיר ושללו שלל, ובא גיבור אחד והציל מידם, הרי זה שלו. ואין לבני העיר שום טענה, מפני שנתן נפשו בכפו, והלך לקראת החרב, אפשר שיורגים אותו. אז מאחר הוא היה מוכן במסירות נפש למות בשבילהם על מנת להציל אותם, כל השלל שהם לקחו, האויבים, ברגע שהוא ניצח אותם, כל השלל הזה שייך לו. אז בואו נסתכל. כששמע משה, לקח את כל הכתרים והניחם, זה כתרים רוחניים, והניחם על ראשו. ויתן על פניו מסווה שהיו לו קרני הוד של הכתרים הרוחניים ונעשה פלא פלאות. כל הפנים שלו היו זוהרים, אי אפשר היה להסתכל עליו. עם ישראל מאחר וירד מהרמה הרוחנית הגבוהה שהוא היה במעמד הר סיני, כי כבר לא שלט בהם יצר הרע, ולכן הם יכלו לראות את כיסא הכבוד. את המרכבה הם יכלו לראות, מה שלא יכלו לראות קודם. כי הם היו כולם כאיש ואיחן שם ישראל נגד ההר. כולם היו ואיחן שם ואיחן, מלשון יחיד. הם היו כאיש אחד בלב אחד ואהבו אחד השני, היה שלום ביניהם. ובעקבות השלום שהיה ביניהם, תיארו את הנפש שלהם. ולכן יכלו לראות מראות רוחניים שלא יכלו לראות קודם. ויצרה לא יכולה לשלוט בהם, והמוות כבר לא שלט בהם. והקדוש ברוך הוא הוריד חגורות של שמות של הקדוש ברוך הוא מסביבם, שהוא לא יוכל לגעת בהם יצרה. ועכשיו כל הכתרים הרוחניים האלה משה רבנו לקח ושם אותם כתר על ראשו. והיה צריך לשים מסווה, כי אי אפשר היה להסתכל עליו. אי אפשר היה לראות מהפחד שהם מקבלים כשמסתכלים עליו. אז ונעשה פלא פלאות, ומסווה בגימטריה מם זה 40, וו זה 6, סמך זה 60, והי זה 5, ביחד זה 111. 111 זה פלא. פי זה 80, למד זה 30, א' זה 1, 111. מה זה פלא?
זה נס. אבל הפלא זה אותיות א'. א', מבחינת הספירות של הקבלה, זה הכתר. זה כל הכתרים שהוא קיבל על עצמו. משה רבינו. אז שהיו לו קרני הוד, היו לו קרני הוד, עכשיו בואו נסתכל. עכשיו אנחנו קצת הולכים בספרים של צדיקים, בסייעתא דשמיא. אז קודם כל נלך לרבי שמשון מאוסטרופולי, בניצוצי שמשון, אנחנו הולכים פרשת כתיסא, ושם כתוב בפרשת כתיסא, ויחל משה מדבר איתם, ויתן על פניו מסווה. אז אומר את זה רבי שמשון מאוסטרופולי, אליו השם סרוטות הגננו, סוד מסווה, מהו סוד המסווה? כל אדם צריך תיקון לרמה חברים. כל אדם צריך תיקון לרמח איברים, שכנגד רמח מצוות עשה. הרי הגוף, הנשמה מתלבשת בגוף, הגוף הוא לבוש לנשמה. אז יש בו רמח איברים שהם כנגד רמח מצוות עשה, ויש לו שסה קידים כנגד שסה מצוות לא תעשה. במקביל לזה יש לנשמה שסה איברים, רמח איברים רוחניים, ושסה גידים רוחניים. כשאדם עושה מצוות עשה, הוא מעורר את השם של הקדוש ברוך הוא יוד קי וו קי כנגד אותה מצווה, כנגד אותו עבר שנמצא לו בגוף. ואז יש קרינה של הוד מאותו עבר. אנחנו לא רואים את זה. אנחנו לא יכולים לראות, כי אם היינו רואים, אז לא היה לנו בחירה חופשית. כי אז בבטח ובוודאי ובוודאי שאנו עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא. כל העניין שנבחר לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, בגלל שאנחנו רוצים לעשות את זה. לכן אנחנו לא רואים את זה. וכל מצוות לא תעשה, שאנחנו מונעים מעצמנו לעשות משהו שאסור לעשות, אנחנו מאירים גיד בגוף שהוא כנגד אותה מצווה. ועל ידי זה מתחיל הגוף לזהור עם השם של הקדוש ברוך הוא, עם השמות של הקדוש ברוך הוא. אז בנות יקרות, כל אדם צריך תיקון לרמה חברים. והנה אברהם לא ישתלם כי אם על ידי ה', כלומר תוספת ה', שאוסיף לו הקדוש ברוך הוא על שמו, יעלה מספרו רמח. אז בואו נלך עכשיו, לפני שאנחנו ממשיכים עם רבי שמשון מאוסטרופולי, אני הולכת לבאר מים חיים, עליו השלום זכותות הגן עלינו, פרשת בראשית, הוא אומר, ראיתי לתת טעם על ההי זעירה שנכתב כאן בתיבת בהי ברעם, בפסוק ד', אתם זוכרים בהי ברעם, כתוב ה' קטנה, ה' זעירה, והוא על דרך מאמר חז"ל ממסכת ברכות דף י"ג עמוד א', כתוב, תנאי בר כפרה, כל הקורא לאברהם, אברהם, עובר בעשה, כי הקדוש ברוך הוא ציווה עכשיו לקרוא לו אברהם, הוא כבר לא קוראים לו אברהם. עד מתיב רבי יוסי בר אבין, וכתוב רבי יוסי בר זבידה, אתה הוא ה' השם האלוקים אשר בחרת באברהם. זאת אומרת, כתוב בנחמיה פרק ט' פסוק ז', שכתוב שאתה הוא השם האלוקים אשר בחרת באברהם, אמר לו, התם נביא דקה מסדר לשבחיה, זאת אומרת שהנביא, הרי כתוב בפירוש לקרוא עכשיו מרגע שהשם הוסיף לאברהם ה', צריך לקרוא לאברהם, איך הנביא קורא לו אברהם ולא אברהם. אז שואל את זה, מפרש רש"י, הוא אומר ככה, אשר בחרת בו, מדברי הנביא, אשר בחרת בו, בהיות שמו אברהם, זאת אומרת השם בחר באברהם אבינו, עוד לפני שהוא הוסיף לו את ה'. כשעוד היה השם שלו אברהם, בלי ההי, ושמת שמו אברהם, אחר כך הוא הוסיף לו את ההי, אבל הוא בחר בו לפני כן. למה? וכאן כתוב בירושלמי מסכת ברכות, כתוב, ועוד אמרו בנדרים, דף למד בית עמוד בית, כתוב, ואמר רבי עמי, בא אבא, כתיב אברהם, וכתיב אברהם, בתחילה ימלכו הקדוש ברוך הוא על רמה גברים, למה? כי אברהם, א' זה 1, ב' זה 3, ר' זה 200, ומ' זה 40, ביחד זה 243. אז בתחילה המליך אותו הקדוש ברוך הוא על 243 איברים. מדוע? כי אברהם חיפש את האמת. אומר רבי נחמן ברסלב, עליו השם סרוטות הגן עלינו, אדם רוצה לעשות תשובה, גם אם הוא שומר תורה מצוות, וגם אם הוא לא שומר תורה מצוות.
אז מי ששומר תורה מצוות צריך לעשות תשובה עם המידות שלו. כולם צריכים לעשות עם המידות, גם מי שלא שומר תורה מצוות. מי שלא שומר תורה מצוות גם צריך לשמור תורה מצוות. אז, אבל הצד הראשון זה לדבוק באמת. להודות על האמת. בינינו, בהתבודדות, בינינו בין הקדוש ברוך הוא ובינינו בין עצמנו, להודות על האמת. יש עין רואה אוזן שומעת בכל מעשיך מספר נכתבים. השם יודע את כל האמת. אז אברהם אבינו חיפש מי בעל הבית של העולם, מי ברא את העולם, מי המנהיג של העולם. עד שהוא גילה, הוא ראה איך השם מנהיג את העולם, לפי י"ג מידות של רחמים, שהוא מנהיג את העולם, ואמר, אם יש בירה, אז חייב להיות, אם יש בירה, יש מנהיג לבירה. ובעקבות זה השם נגלה אליו. לכן הקדוש ברוך הוא אומר כאן, בתחילה הניחו הקדוש ברוך הוא על רמה גברים, על 243 איברים, ולבסוף על רמח, כשהוסיף לו את ההי, אז 243, ההי זה 5 בגימטריה, זה 248, זה רמח איברים, ולבסוף על רמח, ואז מה הוסיף לו? איזה איברים הוא הוסיף לו? אלו הן שתי אוזניים, שתי עיניים וראש הגביה. ופרש רש"י שבתחילה ימלכו הקדוש ברוך הוא על איברם, שם ברשותו, להיזהר מהעבירה. אבל עיניו ואוזניו של האדם אינם ברשותו, שהרי בעל כוכך אתה תראה, יראה בעיניו ובאוזניו ישמע. אבל הראייה הראשונה והשמיעה הראשונה היא האתגר, היא המבחן. אם איתנו אוזן פעם שנייה, כלומר אם אנחנו, מישהו מרחל לידינו, מוציא לשון הרע, מוציא דיבה על בן אדם, אז ברגע הראשון ששמענו, זה לא בבחירה שלנו, זה האתגר, זה הניסיון. מיד צריך להפסיק את אותו אדם, ולא לשמוע ולהמשיך ולשמוע. וראייה אותו דבר, הראייה הראשונה, זה ראייה של אתגר, של ניסיון, של מבחן. אבל כתוב בשמע ישראל, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אז אחרי הראייה הראשונה, אז הלב מתחיל לחמוד, ואז בראייה השנייה, אז לכן כתוב בלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כי הראייה הראשונה היא ראייה שלא בשליטה שלנו, זה האתגר. אבל אחרי שהלב חומד, הראייה השנייה זה כבר בשליטה שלנו, וזה כבר החטא. ולכן בנות יקרו. אבל עיניו ואוזניו של אדם אינם ברשותו, שהרי בעל כוכך יראה, שהרי על כוכך יראה, בעיניו ובאוזניו ישמע. ובסוף כשנימול, כשאברהם אבינו נימול, הם לכו הקדוש ברוך הוא אפילו על אלה שלא יסתכל ולא ישמע, כי אם דבר מצווה. וזה מה שאנחנו מבקשים, יש תפילה של החפץ חיים בסוף השחרית, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שלא נשמע ולא נראה דברים שאנחנו לא צריכים לראות ולשמוע, שרק נראה דבר מצווה ורק נשמע דבר מצווה בעזרת השם. אז בנות יקרות, אנחנו רואים, וזה מים חיים, אז בואו נסתכל, אז אברהם אבינו על ידי שהוסיף לו הקדוש ברוך הוא את ההי, השלים, תיקן את כל הרמח איברים. עכשיו בואו נלך ליצחק אבינו, יצחק, י' צדיק ח' קוף, י' זה בגימטריה זה 10, צדיק 90, ח' זה 8, קוף זה 100, ביחד זה 208. אז מה חסר ליצחק בכדי שיתקן את כל ה-248 איברים? חסר לו עוד 40. איך השם נותן לו למלא את זה ולתקן את זה? כתוב, ויהי יצחק בן 40 שנה וקחתו את רבקה. אז פה אנחנו רואים שהוא התחתן בגיל 40. אז 40 ועוד 208 זה 248. על ידי זה הוא הגיע לתיקון 248 האיברים. הולכים ליעקב אבינו, י' בגימטריה זה 10, עין זה 70, קוף זה 100, וב' זה 2 זה 182. אז כמה חסר ליעקב אבינו בשביל להשלים את הרמח איברים, תיקון רמח איברים, 248, חסר לו 66. אז תראו מה השם עשה, ותיקן אותו ב-66 נפש שירדו למצרים. נכון כתוב 70 נפש ירדו למצרים, זה אחרי שמוסיפים את יוסף ואת שני בניו ואת אשתו, אז זה 70 נפש, אבל 66 נפש כתוב שירדו ממצרים מיעקב אבינו להשלים 66. והנה משה, כליל תלת הבהן, זאת אומרת משה כלול משלושת האבות, לכן כתוב בתיקוני הזוהר הקדוש, בדף קוף יוד, כתוב, בדף קוף יוד עמוד ב' כתוב, וצריך תיקון נגד ג' אבות, משה רבינו, וניתן לו סוד מסווה.
אז הסוד של המסווה זה שהיה משה רבינו להשלים את התיקון של הג' אבות דרך המסווה שנתן לו הקדוש ברוך הוא. איך? אז תראו כמה זה יפה. מסווה זה מן סמך והי. ההי זה של אברהם אבינו. בשביל להשלים את התיקון של רמח איברים, היה חסר לו ההי. אז עכשיו הוא אברהם. אז ההי זה של אברהם אבינו להשלים את התיקון של 248. המם זה 40 שנה, שהיה יצחק בן 40 שנה כשהתחתן, להשלים את התיקון ל-248 איברים, מצוות עשה. אז 40, כי יצחק הוא 208, ועוד 40 שנה שהוא חיכה, ואז הוא נשא את רבקה, זה התיקון. אז המם זה מתחילה את מסווה, וזה שייך ליצחק. ההי מסיימת את המילה מסווה, וזה שייך לאברהם אבינו. וסמך וב, סמך זה 60, וב זה 666, זה 66 נפש שירדו מצרימה. אז בנות יקרות, זה יעקב אבינו, זה השלמה של יעקב אבינו. אז אנחנו רואים שהמסווה זה בסוד אברהם, יצחק ויעקב, השלמת התיקון של האיברים, ומאחר ומשה רבינו הם כלולים בו שלושת האבות, זה סוד המסווה. תראו כמה זה יפה, ברוך השם. עכשיו אנחנו רואים, אז איך משה רבינו, הנה אנחנו רואים שהוא מקהיל את עדת ישראל על מנת לתקן את חטא העגל. אז כמו ששם זה היה בהקהלה, שעמדו, התקהלו על אהרון הכהן, אחרי שרצחו את 70 הזקנים ואת חור בן מרים, אנחנו עכשיו רואים, התקהלו על אהרון, לכן היה חייב הכל להיות בהקהל, בהקהל משה את כל עדת בני ישראל. תראה על כן, הביא להם את השבת לחפר, כי אפילו שנפלו בעבודה זרה, שבת מחפרת. כי רק אמרנו עכשיו במסכת שבת, אמרנו שכל המשמר שבת כלחתו, אפילו עובד עבודה זרה, כדור אנוש מוחלין לו, אשרי אנוש יעשה מחללו, אל תקרי מחללו, אלא מחולו. זאת אומרת, לכן הביא להם את זה, ויתרה על כן גם נתן להם פה בברשת ויקהל, שוב, נתן להם הוראות על בניית המשכן, כי המשכן עצמו, השם אמר לו לומר להם לבנות את המשכן, קודם כל חייב להיות שכל עם ישראל יש להם חלק בזה, להראות שהקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל. ולכן זה חלק מכפרה על חטא העגל. אבל אנחנו עכשיו הולכים לרבי נחמן ברסלב בליקוטי מוהר"ן, לסימן רשתת וב, ושם כתוב, ועל כן משה עומד בין שמד לרצון. מה זאת אומרת? אומר משה רבינו עומד בין שמד לרצון. אז משה, השם משה, זה מם שין והי. אם אני אוריד אחד ממשה, אז היי זה חמש, אני אוריד אחד, אז חמש פחות אחד זה ארבע. ארבע זה עוד דלד. אז יש לי שין מם ודלד, אז זה שמד. ואם אני מוסיפה אחד למשה, כלומר ההי חמש, אני מוסיפה עוד אחד, אז זה שש, שש זה עוד וב. אז השין מם וב עכשיו זה שמו. זאת אומרת שמשה רבינו נמצא בין שמד לשמו. מה עשה משה רבינו? כל פעם היה בא לכפר על עם ישראל. גם אם פה בחטא העגל, אז הוא עשה ויקהל ונתן להם את המצוות של שבת, כי כל מי ששומר שבת כלכתו, כאילו שמר את כל התורה כולה, ואז הוא מוכלין לו, גם אם עבד עבדה זרה כמו דור אנוש, ואז הוא נותן להם שוב פעם, שוב הוא חוזר על בניית המשכן, ואומר להם את התרומה למשכן. כל זה על מנת שהקדוש ברוך הוא ימחל לעם ישראל, ושגם אומות העולם הבינו שהקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל. אז מה זה פה? אז הוא מציל אותה משמד, ומה זה שמו? זה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יגן על עם ישראל, אבל שמו בגימטריה, שין זה 300, מן זה 40, וב זה 6, זה 346. 346 זה כמניין רצון. ריש זה 200, צדיק זה 90, וב זה 6, נון זה 50, 346. ברצון, מה היה עושה משה רבינו? היה מדבר לקדוש ברוך הוא ומלמד זכות על עם ישראל. אז האותיות רצון, כשיש לאדם רצון, הוא יוצר. מהאותיות רצון הופך להיות נוצר, ומהאותיות נוצר יוצר, מגיע האותיות צינור. אז מתחיל להיות, משה רבינו מתחיל להיות צינור, וזה הצינור, על ידי הרצון שלו נוצר צינור, והצינור הזה, שהקדוש ברוך הוא מוריד דרכו את כל השפע, כי הוא הדעת של עם ישראל, את כל השפע והברכות על עם ישראל דרכו.
לכן חשוב מאוד לדבוק בצדיק האמת של הדור, בסייעתא דשמיא, על מנת שיעזור לנו לראות את האמת מתוך השקר, ועל ידי זה לברר את כוח המדמה, שזה כוח של היצר הרע, שגורם לנו לכל מיני דמיונות בראש שהם לא נמצאים, כי בעצם אין עוד מלבדו. כל דוד רחמן על תו אביד. אלוקים זה הכל והכל זה אלוקות. אין עוד מלבדו. רק אנחנו צריכים להזכיר לנו, אף אחד לא יכול להרע לנו או להזיק לנו. אם אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא, אם אנחנו מחברים אחד לשני, כשאנחנו מאוחדים, השם לא מצא כלי לשלום, אלא השם לא מצא כלי שמחזיק ברכה לעם ישראל, אלא השלום. כי שלום, שין זה 300, למה זה 30, וב זה 6, מם זה 40, 376. בגימטריה זה שווה עשיו, עין זה 70, שין זה 300, וב זה 6, 376. זאת אומרת, השלום בינינו מבטל את הכוחות של עשיו. אף אומה ואף לשון לא יכולים לפגוע בעם ישראל. למה אנחנו צריכים להגיע לזעזועים בכדי להבין שהכוח שלנו זה אחדות? הבל הבלים, הבל הבלים. יש לנו חיילים רוחניים שעוסקים בתורה, ויש לנו חיילים שהולכים ומחרפים את נפשם על מנת להגן על עם ישראל. אז אנחנו רואים שאנחנו צריכים צבא רוחני וצבא פיזי שילחם. זה ההשתדלות שלנו. ואנחנו מבחינת השם ילחם לכם אדם תחרישון. למה לעורר מחלוקות? צריך לעשות שלום בעם ישראל, כי כל הכוח שלנו זה באיחוד שלנו. וכשאנחנו, והאומות העולם לא רואים שום הבדל בינינו. מבחינת מי ששומר תורה מצוות, מי שלא שומר תורה מצוות, מי שספרדי, מי שתימני, מי שאשכנזי, שום הבדל הם לא רואים בינינו. בשבילם אנחנו עם ישראל. וזה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא, שאנחנו נבין שאנחנו כאיש אחד בלב אחד, כולנו אחים ואחיות, בנים ובנות של מלך. אין עוד מלבדו. בנות יקרו, בסייעתא דשמיא, אני רוצה להראות לכם מה משה רבינו עכשיו אמר לעם ישראל. תראו איזה חירוף, איזה מסירות נפש יש למשה רבינו. אז אמרנו שמשה רבינו גער במלאכי החבלה ולקח את כל הכתרים הרוחניים של כנגד נעשה ונשמע, והוא חבש אותם על ראשו ככתר, ואז פניו היו קורנות, והיה צריך לשים מסווה שזה בסוד שלושת האבות, תיקון רמח איברים כנגד רמח איברים רוחניים של הנשמה, ואז זה צריך לשים את המסווה, כי אי אפשר היה להסתכל, כי עם ישראל כבר לא היה באותה דרגה רוחנית. כבר נפל באותה דרגה רוחנית ולא יכל להסתכל עליו. מהפחד שקיבלו ומהאור שיצא ממנו. אנחנו ממשיכים, וזה, וכשבא משה ראה את העגל ומחולות, והאיחר לו מאוד, והיראו מגשת אליו. מאילו הכתרים שהיו לו הם קרני אור, קרני הוד. אמר להם משה, מן הדין איני חייב להחזיר לכם. כי ראינו במסכת בבא קמא, על פי דין הוא לא חייב, כי אם בא הגיבור ומציל את העיר מאויבים, והאויבים לקחו שלל מהעיר, ועכשיו הוא מחזיר את השלל, השלל שייך לו, כי הוא היה מוכן במסירות נפש למות בשביל אותם אנשים בעיר. לכן על פי ההלכה, השלל שייך לו. לכן הוא אמר להם, מן הדין איני חייב להחזיר לכם, אבל אני עושה לפנים משורת הדין ומחזיר לכם בתנאי שתשמרו שבת כהלכתה. וזה הרמז שאנחנו מתפללים, ישמח משה במתנת חלקו. ישמח זה אותיות משיח. אז אנחנו רואים, כי למה משה רבינו נתן לנו את השבת, דרכו השם נתן לנו את השבת, ישמח משה במתנת חלקו דייקה, והוא שציווה להם על עניין השבת, ויקל משה את כל עדת בני ישראל דייקה. אז בואו נסתכל, לכן שקל, שאנחנו עכשיו זה שבת פרשת שקלים, שקל בגימטריה זה נפש, בכדי לחפר על הנפש שנמצאת פה, כי מחצית השקל, חצי נמצא מתחת כיסא הכבוד וחצי נמצא כאן, מה שמתחת כיסא הכבוד לא צריך תיקון, רק כאן זה מחצית השקל. אבל שקל זה גם ראשי תיבות, שבת להשם קודש.
אכן, בנות יקרות, אני רוצה לברך אותנו, שנזכה בעזרת השם, לעשות רצונו כרצונו בעזרת השם, ושנזכה בעזרת השם לקדם פני משיח צדקנו ברחמים בורים במהרה בימינו, אמן, אליהו נביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה, יחיד ברבים, הלכה כרבים. אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביעה, עומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם, ויוצא מצרה לרווחה, ומאפלה לאור, המשבות לגבולה, השתה בעגלה וזמן קריב, ואמרו, אמן. רק רגע, אני אסגור את הלב.